מה שעניין אותי הכי ללמוד זה שראיתי תוצאות בטיפול לאנשים מסביבי, וגם אני חוויתי טיפול לפני שהתחלתי ללמוד, וגם ראיתי את הדיוקים של השיטה, שהיא מגיעה בדיוק למקור, לשורש של העניין, מה שגרם למחלה לאנשים מסוימים, למצבים פיזיים או מצבים נפשיים מסוימים, שזה ממש מגיע למקור ועוזר לאדם לפתור ולהגיע לתוצאות מדהימות ולשינויים בחיים. וחוץ מזה, סקרנות אישית ורצון להתפתחות אישית ורצון לעזור.